אנחנו נמצאים כאן עם ה-LG G6, מכשיר הדגל החדש מבית LG, עליו הכריזה ממש ברגעים אלו. המכשיר החדש של LG מגיע עם עיצוב קצת יותר שונה ומחודש בהשוואה לדור הקודם. המכשיר מגיע לנו עם גב זכוכית בהשוואה לגב המתכת, ספק מתכת, ספק פלסטיק שהגיע עם הדור הקודם, עם ה-LG G5. מסגרת המכשיר עשויה אלומיניום. בחלקו הקדמי אנחנו יכולים לראות את מסך ה-5.7 אינץ' החדש שלו, מסך פול ויז'ן כפי ש-LG קוראת לו ומאוד מאוד מאוד מתגאה בו. כמו שאנחנו יכולים לראות בחלקו העליון והתחתון של המכשיר, של חלקו הקדמי של המכשיר, נמצאים שוליים דקיקים ביותר, והשוליים מימינו ומשמאלו אפילו דקיקים עוד יותר. למעשה המכשיר הזה מגיע עם מסך 5.7 אינץ' והמימדים שלו זהים בגודלם ואפילו מעט יותר קטנים בהשוואה ל-G5, כך שנוחות האחיזה והשימוש במכשיר יהיו אפילו יותר טובים בהשוואה לדור הקודם. המכשיר מאוד מאוד נוח לאחיזה, קל, רק 163 גרם. העובי שלו הוא 7.9 מילימטר, מאוד מאוד קל, דק ונוח לאחיזה. בחלקו האחורי של המכשיר נוכל למצוא את מערך הצילום הכפול שלו, שבעצם הגיע אלינו כבר מהדורות הקודמים של מכשירי הדגל של החברה. גב הזכוכית של המכשיר עוטף את כל חלקו האחורי, גם את עדשות הצילום, למעט הפלש שמכוסה בזכוכית נפרדת. מתחת למערך הצילום כפול אנחנו יכולים לראות את החיישן הביומטרי לזיהוי טביעות האצבע של המשתמש, שמשלב גם כפתור בית פיזי ובעצם ניתן להקשה. מרגיש מעט יותר איכותי, מעט יותר טוב בהשוואה ל-G5. משמאלו של המכשיר במסגרת האלומיניום ניתן לראות את כפתורי ויסות הווליום ופסי האנטנה עשויים פלסטיק. בצידו הנגדי מגירת כרטיס הסים וכרטיס הרחבת הזיכרון מיקרו SD. בחלקו העליון ניתן לראות שקע 3.5 מילימטר שעדיין לא, ש-LG עדיין לא החליטה לוותר עליו בניגוד לחלק מחברותיה בעולם הסלולר. הבדל משמעותי נוסף בהשוואה ל-G5 זהו כמובן המבנה המודולרי ש-LG החליטה שלא לשלב אותו במכשיר החדש, וזאת לטובת עמידות בפני מים ואבק תחת תקן IP68. משמעות הדבר לטענת LG היא עמידות בפני טבילה בעומק של 1.5 מטר למשך למעלה מ-30 דקות ללא כל נזק שיווצר במכשיר. אחד מהחסרונות הבולטים ביותר שמביא איתו המכשיר בהשוואה לקודמו זו כמובן הסוללה שאינה ניתנת לשליפה, היא תמונה בגב המכשיר ללא כל אפשרות להוצאתה. המסך החדש של ה-LG G6 מגיע ביחס גובה רוחב של 18.9, מעט מעט שנוי במחלוקת בשוק הסמארטפונים הנוכחי. עם זאת, LG מציעה לנו בהגדרות המכשיר לא מעט פונקציות שמאפשרות לנו לשנות ולכוון את המסך בהתאם לדרישות שלנו ובהתאם לפונקציות שאנחנו רוצים שיהיו מופעלות במכשיר. לצערנו, הגישה לאינטרנט מעט לוקה בחסר, ולכן אנחנו לא יכולים לצפות בסרטונים ביוטיוב שיראו לנו באמת איך יחס גובה רוחב של 16.9, שהוא מעט יותר פופולרי מה-18.9 שאיתו מגיע המכשיר, כיצד המכשיר יודע להתמודד עם יחס אחר. עם זאת, LG מציינת שאחד מהפונקציות העיקריות והבולטות ביותר במסך המכשיר היא יכולת להתאים את הסרטונים המוצגים עליו, ליחס המתאים. כאן אנחנו רואים סרטון שבעצם צירפה יצרנית לכל אחד מהמכשירים המוצגים כאן בתערוכה, כך שלא נוכל לראות את ההתאמה, אבל זה בינתיים כל שנוכל לעשות. ממשק המשתמש שמגיע עם ה-LG G6 הוא ה-UX 6.0, ממשק חדש עליו הכריזה לפני כשבוע וחצי. הממשק החדש מעט יותר שטוח, מעט יותר נוח לשימוש בהשוואה לדור הקודם. חשוב לציין שמגירת האפליקציות אינה מגיעה באופן מובנה עם המכשיר. אנו מאמינים שבאמת תהיה אפשרות להוסיף אותה כפי שהיה עם ה-G5. עד כאן עם ה-G6, מכשיר הדגל החדש מבית חברת LG. מתערוכת MWC 2017 בברצלונה.